שם עם עיניים כוחות, עם עייפים, לסגור את העיניים ולא משנה. בהתחלה לפעמים יותר קל לזהות את השקט מעבר לכל מחשבה כשהעיניים כוחות לרווחה. למרות שיש כאלה שטוענים שיותר קל להם עם עיניים סגורות. אין לזה כללים, אין לזה חוקים. כל אחד בוחן את עצמו בתוך עצמו. דבר ראשון, לא לזוז פיזית. לבהות בחלל ולהקשיב לרעשים בחוץ. יש שקט או נוכחות ברקע. כמובן שהיא לא במקום מסוים, רק התחושה זה מאחור. ואתם נמצאים. זה ללא תנועה וללא מחשבה. Stillness is a secret. היעדר תנועה הוא סוד. הוא נסתר מהמחשבה. זה תורת הנסתר. להסיר את מה שמסתיר את השקט. שקט זה מי שאתם באמת. שתו את עצמכם, מעניין מה תהיה המחשבה הבאה. נשארו שקטים לאחר השאלה. המחשבה מופיעה, כשהיא נעלמת תישארו בעדות או בהתבוננות. עדות זה מצב שהשקט עד לעצמו בעצמו.
מחשבה שהיא שקופה, דמיונית לחלוטין, מופיעה, פשוט תשאלו, מי אני ללא המחשבה? לאחר שהשאלה משלימה את עצמה, נשארו שקט ודממה שלא משתנה, ללא תנועה. המחשבה מתה לצאת מהמצב הזה, כי בתגובה לשקט, לדממה, לא יכולה להמשיך לראות אמיתית שאתם חווים באופן ישיר את עצמכם כדממה מוחלטת. אחד ממשי והשני בכלל דמיוני לא קיים, לא מתקיים. לשאול שאלה רק כאשר המחשבה מופיעה. אם המחשבה לא מופיעה, יש חוויה ישירה של שקט. למקד את תשומת הלב לשקט.
לעצור לרגע. בגלל שהעתיד הוא רק השלכה של העבר, העתיד, כל עוד העבר נראה אמיתי, גם הרגע הזה יראה אמיתי וגם העתיד יראה אמיתי. כל עוד העבר, בגלל שאפילו הרגע הזה זה הקרנה והעתיד זה הקרנה של העבר, כל עוד העבר נראה אמיתי, גם הרגע הזה וגם העתיד יראו אמיתי. כי זה אותו דבר. מה שאמת זה בעצם רק השקט והשלווה. אז מה שאמת זה רק השקט והשלווה. נכון. אין עוד אמת. אין אמת בכלל. כל השאר זה רק דמיון. דמיון זה לא דבר ממשי. גם כשהילד קורא לאמא ואומר יש פה שד בחדר, האמא יודעת אין שד, היא לא מאמינה לזה. היא פותחת לו את האור, רואה אין שד, סוגרת את האור, יוצאת מהחדר, הוא צועק, אוי, הוא שד, יא שד, מתחיל לבכות. חוזרת, אין שד, הוא מדמיין את הכל. הוא יכול אפילו לראות אותו. אותו דבר. כל המחשבות נראות אותו דבר, כמו שד, דמיון. ברגע שחווית כרגע שקט? רגעים מועטים מאוד. אוקיי, או החוויה הייתה ממשית או דמיינת אותה? איפה אני מרגישה את החוויה? בשכת עכשיו? לא, אין, זה לא, אין לה מיקום. רק החוויה עצמה, היא הייתה ממשית או חשבת אותה? הייתה מחשבה באותו רגע? לא. אז לא חשבת את זה? לא. רק נשאר חוויה ממשית, לא? שוב, שעכשיו אני מתרגמת אותה במחשבה. בסדר, נכון. כי נשארה, אם היא לא נחווית כרגע... אז כרגע היא זיכרון בשבילי. כרגע היא זיכרון, נכון. בסדר. בהתחלה זה יכול להיות כזיכרון, נשאר. כן, עכשיו היא זיכרון. זה מה שהם קוראים residue. זה, מה זה residue בעברית? השארית של ה... מה שנשאר מהעבר הוא זיכרון, מה שרישום, מה שנשאר מחוויה ישירה, אם היא לא נחווית כרגע, זיכרון. מישהו עוד חווה שקט? ברגע? כן. חוויתה? כן, הרגע. אוקיי, זה היה ממשי או דמיין? ממשי. מה איתך? כן? וזה היה חוויה ממשית? ואיך לך? מה חווית ברגע? כמה הדמיין. אוקיי, זה היה ממשי? או היית צריכה לדמיין את זה? לחשוב את זה? המילה שעולה לי? אני מחפשת את זה עוד פעם כאילו. בסדר, במחשבה היא מחפשת עוד פעם. לחוות את זה. כן, כי המחשבה היא כולה מלאה קונפליקטים. היא רוצה משהו, ואחרי זה היא מבועלת מזה, מהשקט. השקט, הטבע האמיתי של מי שאת השקט והדממה, זה לאגו שלא קיים, זה אסון. זה אסון, כי זה אומר, הוא לא יוכל להמשיך לככב כאילו אמיתי. ומצד שני, הוא אומר, אני רוצה את זה. רק איך שזה מתגלה, רגע אחרי התודעה בתגובה, היא מופיעה והיא מנסה עוד פעם לצאת לתוך חלום. מתוך הרגל. שם העבודה זה להחזיר אותה חזרה. כי לא להיות בהתבוננות במחשבות. כי זה להישאר בתודעה, כן?
המילה שעולה לי לשקט, זה לא שזה ממשי, לא מתעסק עם זה עכשיו עם זה. ערנות, ערנ... אני... זה... בדיעבד, גם באותו רגע, רק באותו רגע זה לא... זה, אני לא יכול לתאר את זה. זה ערנות. אוקיי. ערנות. בדיוק הפוך מחלום. ערנות. עדות, נוכחות, באנגלית לפעמים משתמשים במילה aware, awake. אבל לפעמים אתה גם עושה דברים, נגיד, וגם כל המודעות שלך בהם, לא, לא רק כאלה של... כן, רק זה מודעות לחפץ. אבל עדיין אתה שוכח את עצמך ואתה חש את התחושה וזה די דמה כזה, נגיד אתה מתרכז בעבודה במשהו, בכל כולך בעבודה. ויש תחושה של גם עוצמה כזאת. זה יותר אולי מנטלי ואנרגטי. אז רק במצב ישיבה אתה יכול להגיע לשקט? לא, מה פתאום. זה המצב הטבעי שלך. ככל שמסירים את ה... את ה... מה שמכסה את הנסתר, אז זה, זה, אין לזה מגבלה למצב פיזי, כמובן. רק בהתחלה, סטילנס חשוב. סטילנס זה אומר לעצור שנייה. ואז לעבוד עם התנועה, להתיר את התנועה של המחשבה החוצה. הרי זה תנועה, יש לה תנועה החוצה ופנימה. כשהמחשבה מתחילה להיות שקופה יותר, זה אומר פחות מחשבות על אובייקטים של העולם. כשיש הרבה מחשבות על האובייקטים של העולם, המחשבות נראות מה? אמיתיות. אמיתיות. ואני מדבר על מחשבות, על האובייקטים, לא מדבר על אובייקטים, כן? אז המחשבה על האובייקט הזה. אז זה נראה לגמרי. וככל שזה בתנועה, זה נראה כאילו גם יש לזה חיים. כמו סרט, הרי סרט, כשהוא מתחיל מקרינים את הסרט, זה רק שיקופית אחת אחרי השנייה, בתנועה מסוימת, במהירות מסוימת, זה נראה כאילו זה חי. סרט אמיתי. לא רק שהוא אמיתי, אני מזדהה בסרט והוא משפיע עליי, ואני מושפע. זה אומר, אני מזוהה עם, עם ההקרנה. אבל יש דברים שבאמת קורים. נגיד מישהו ש... אני חושבת על כאילו מישהו שגונב ורוצח. אז כאילו, לפי מה שאנחנו אומרים כאן, בעצם זה לא קורה באמת. לא צריך להעניש אותו, לא צריך בית משפט. לא אמרנו את זה. הכל תלוי כמה התודעה שוקעת לחוויה של השקט, כן? ברגע שזה רציף, היה לך הבזקים שחווית את עצמך, כן? נכון? עכשיו, בהבזק הזה, בחוויה, משהו קרה? או זה היה דממה, שקט מוחלט. שקט. מוחלט? לא הייתה תנועה. לא היה תשומת לב לשום רעש, לשום כלום. נכון? עכשיו, בגלל שזה ללא התחלה, ללא סוף, זה אומר אינסופי, ללא שום מגבלה. כן? ככל שהמחשבה נעלמת לתוך זה, וזו החוויה היחידה שאת חובה כעצמך, מהמקום הזה, אולי תזהה אם משהו באמת קורה או לא קורה. מבינה? במקום להתעסק מה... כל עוד אני מאמין שהעולם הוא אמיתי, אני לא יכול להגיד, הוא לא, אני יכול להגיד, זה לא משנה. אז ככל שאת רואה שהמחשבות הן לא ממשיות, וזה חלום, ואת מקרינה את זה, וככל שאת חווה את מי שאת, כל ההבנות
ההתבססות בהן יהיו באופן טבעי, כמו שאני אשתף משהו שזה מה זה רחוק אולי מהחוויה בתוכך. זה לא פייר. וזה גם לא משרת. אז כל עוד מישהו, אני תופס מישהו, חושב שהוא גונב, ויש לי רעיון שלגנוב זה לא דבר טוב, ואני מאמין שכל זה קרה, למרות שאני מדמיין את כל זה, אז כרגע אני בתוך החלום, ונראה לי שזה קורה. אז בחלום יש כל מיני חוקיות לחלום. כשאני מתעורר מהחלום אני מבין שזה היה רק חלום וזה לא היה ממשי וששום דבר מזה לא באמת קרה, אני רק חלמתי את זה, חלמתי בהקיץ לרגע כאן. אתה יכול להגיד חשבתי את זה? לא, חלמתי את זה. כי כשאתה חושב זה נראה יותר אמיתי, לא? אם תתייחס לכל מחשבה שעולה בתוכך, וואו, זה ממש מעצבן, הנה, הוא חולם עוד פעם. איך תתייחס לזה? איך תתייחס לזה? בבדיחות, נכון, לא? יותר משוכח. זה ממש חשוב. הנה, הוא חולם את זה עוד פעם. הוא כבר רגיל לחלום שזה ממש חשוב. זה באמת חשוב. הוא חולם. לא חשוב. כל יהיה, כל יותר קליל. ככל שזה יותר קליל, פחות נצמדים לזה, נחזים לזה. אי אפשר להמשיך להתייחס למשהו דמיוני כמשהו אמיתי ולתת לו משמעות כאילו אמיתי ולחשוב שאפשר להשתחרר ככה מהחלום. זה רק חלום. לחלום את זה. אז בוא נמשיך נקרא עוד קצת. אז הוא ממשיך. Consciousness alone exists. That is to say, whatever exists is consciousness alone. מודעות לבדה קיימת. זה אומר שמה שקיים זה מודעות לבדה. Keep this in mind and don't allow yourself to regard anything else as being real. תשמור את זה, keep this in mind, תשמור את זה בתודעה, ואל תיתן לתודעה להתייחס לשום דבר כמשהו אמיתי. מה בעצם הוא אומר פה? אתם יורדים לעומק המשמעות שהוא אומר? מה הוא אומר? אתה יכול לחזור על זה בבקשה? הוא אומר, consciousness alone exists. מודעות לבדה קיימת, that is to say whatever exists is consciousness alone. הוא סגר את זה משני הכיוונים. הוא אומר מודעות לבדה קיימת, זה אומר שמה שקיים זה מודעות לבד. אין שום דבר אחר. ואז הוא אומר, keep this in mind and don't allow yourself to regard anything else as being real. תשמור את זה בתודעה, ואל תיתן לעצמך להתייחס לשום דבר כאמיתי, כממשי. מה הוא פה אומר? כאילו מדבר מהמקום הדואלי על זה שאין דואליות מוחלטת, שבאופן מוחלט אין שום דבר שמתקיים חוץ מהנון דואל, והוא אומר את זה, keep this in mind, זה אומר שיש דואליות, כאילו מצביע מהמקום הדואלי על המקום הלא דואלי, הוא אומר אין שום דבר חוץ מזה. זה אומר שגם מה שאפיר to be דואלי הוא חלק מה-consciousness הלאה מזוסט, הוא חלק מהלא דואלי. או לא חלק, אין חלקים. אין נפרדות, כי החוויה היא מודעות לבדה קיימת. ואין חוויה שמחשבה זה דבר אמיתי, אז היא לא קיימת. ואת זה אי אפשר להבין, רק לחוות. בגלל זה אפשר לדבר על החלום כמשהו שלא קיים, ולחוות את עצמך שהוא לבדו קיים. מה עוד אתם רואים שהוא אומר?
רק המודעות, זהו. צריכים לסגר את זה במילה אחת. רק הוא אומר, keep this in mind and don't allow yourself to regard anything else as being real. ולכל דבר אחר אל תתייחס. כל דבר אחר זה רק מחשבה. נכון. הוא מצביע על הבפנים ועל הבחוץ. כל מה שאתה תופס מחוץ עליך, אל תתייחס אליו כאמיתי. שזה מחשבות. כן, אז זה בעצם כל מה שאתה תופס במחשבה, אל תתייחס אליו כאמיתי. כן. וברגע שאין זה שתופס, אין גם בחוץ. וזה לראות שבעצם אל תתייחס לשום מחשבה כמשהו אמיתי. זה אומר אין מחשבה אמיתית. זה אומר אין מחשבה אמיתית. ומי שבוחן את זה, רואה שאין מחשבה אמיתית. גם אם זה נראה אמיתי, זה לא גורם לזה להיות אמיתי. זה נראה אמיתי כי לא חקרו את המחשבה הזו. כי המחשבה לא נחקרה. אין מחשבה אמיתית. אם אתם רוצים, ניקח מפה, אני אחבר את זה, מה קייטי מביאה, ואתם תראו שהיא בעצם מצביעה על אותו דבר, כי זה אותה אמת. אין את זה. היא באה בנואנס אחר, מכיוון אחר. כי זה נשמע כל כך הגיוני, שכל מחשבה זה דימיון. לך זה נשמע. זה נשמע הגיוני בגלל שכל מה שהוא מחשבה זה עדיין... זה בועה כזאת כמו שמציירים. שלא לא קיימת, שזה לא קיים. אפילו לא בועה, אפילו לא אין צורך להמחיש את זה. זה לא מתקיים. יש לה. היא מורכבת משם וצורה. כן, למחשבה, בייחוד כשהיא על המחשבה, היא על האובייקטים. ובאמת אין לה שום דבר. באמת היא בכלל גם לא מתקיימת. היא לא מתקיימת. וגם היא שקופה. אז זה איזשהו סוג של אנרגיה, לא? או ש... תמונה. לא מתקיימת כאנרגיה גם כן? אנרגיה זה... אנרגיה זה דבר שנתפס במחשבה. אז מה, אנרגיה בעצם זה נראה... זה יותר אמיתי? כי זה יותר גשמי. כן, יש בה עוד איזשהו רובד, עוד איזשהו משהו שישהו... אנרגיה זה גם לא... זה עוד פעם המחשבה, מה היא עושה, היא מתרגמת משהו, היא אומרת, טוב, זה לא, היא גם אנרגיה, זה אומר אובייקטיב. נותן לה אובייקטיב, גוף. בוא נקרא עוד קצת מה הוא. התחלת להגיד על ברם קטי של... תכף נקרא, נראה לי. אותו דבר, היא... אותו דבר, אז מה? זה אומר... מה זה, על מה זה מטביע? לבנות את הנחישות, נכון? הוא דיבר קודם את הנחישות, a firm conviction that this is the truth, שזאת האמת. ואז, one day this firm conviction will mature to the point where it becomes your direct experience. ככל שהתודעה תשמע את זה מכיוונים אחרים, היא תבנה את אותו נחישות מוצקה, אחרת החלום יראה יותר מדי אמיתי. ככל שהאנשים יבואו הנה והתודעה תהיה מוכנה, בתוך כמה ימים משהו יקרה לתודעה. זה יפצח לה את המקומות שהיא כל כך האמינה וזה נראה לה כל כך אמיתי. הכל מתחיל, יתחיל להתפורר. כל מה שנראה כל כך מוצק, שזה מחשבות, הן מעטות את הכוח. עכשיו, אם לא נשארים ויוצאים חזרה, התודעה עוד יש לה את האנרציה, את ההתניה. חוזרת לחלום, מאמינה שזה אמיתי. עכשיו, מי שלא רוצה להתעורר מהחלום, זה בעיה.
גם מי שרוצה להתעורר מהחלום יוכל לראות ברגע אחד שזה לא אמיתי, וברגע אחר אני לא בטוח. כן, זה גם הרגל. בגלל זה כמה דחת אז יש בתודעה להתעורר. Keep this in mind, that consciousness alone exists, and don't allow yourself to regard anything else as being real. If you fail and give even a little reality to the mind, אם אתה נכשל ונותן קצת אמת לתודעה, it will become your own false reality. הוא אומר, זה יהפך למציאות המדומה שלך. שלך. אתה מדמיין אותה, אתה יוצר מציאות שהיא מדומה. Okay? If you fail and give even a little reality to the mind, it will become your own false reality. Once this this initial wrong identification, I am the mind is real, has happened, problems and suffering will follow. ככה זה עובד. זה המנגנון. לקריא את זה אותו? אם אתה נכשל ואתה נותן קצת ממשות או לתודעה, it will become your own false reality. היא תהפך למציאות מדומה שהיא שלך. Once this initial wrong identification, ברגע שההזדהות השגויה קורית, I am the mind, אני התודעה, אני זה שחושב, התודעה היא אמיתית, ברגע שזה קורה, when it has happened, problems and suffering will follow. בעיות וסבל יעקבו אחרי. כלומר, אם נלך ברוורס, ברגע שאני מזהה שיש בעיות, אני מאמין שהמחשבות הן אמיתיות, ואני גם התודעה עצמה. וברגע שאני חווה סבל, זה אומר, אני מאמין שהמחשבות הן אמיתיות, ואני זה שחושב את המחשבות האלה והן שלי. כלומר, כל פעם שאני חווה סבל, אני צריך לבדוק איפה אני נתתי לתודעה כוח שאין לו. פרשנות. משמעות. משמעות. פרשנות שכה... אין למחשבה שום משמעות. ברגע שאני נותן לה משמעות, היא נהפכת להיראות אמיתית. אין שום משמעות לשום מחשבה. זה חייב להיות, אין לזה משמעות. אני כזה וכזה, אין לזה משמעות. זה לא אמור לקרות, אין לזה משמעות. מדמיינים את זה. אז עכשיו כל אחד יכול להתחיל לקחת את זה. איפה הוא נותן לדברים משמעות? תחיל להסתכל. והאם יש לדברים משמעות? נכון גם נגיד פרשנות. משמעות. פרשנות זה לא משמעות. כי אם אני אומר, נפל העץ, אז אני רוצה לזה משמעות, טוב, לא טוב. נפל העץ זה הפרשנות. רק נפל העץ שלי. זה משמעות. עכשיו איבדתי, הוא היה שווה 20 מיליון דולר. זה משמעות. זה, איבדתי עכשיו 20 מיליון דולר, וזה מאוד משמעותי לי, כי בלי ה-20 דולר הזה אני לא יכול לחיות. אז זה לא פרשנות, זה משמעות. משמעות זה אומר, אני יוצק לתוכו משהו שאין לו. כן. יצקתי לתוך הדבר, הפרשנות, יצקתי לתוכו משהו שהוא לא קיים. אין. אני מדמיין אותו. ואני נותן לו את המשמעות,
ואני אימצתי את המשמעות הזאת גם קולקטיבית, לא רק, זה לא או, מקורי. מה זאת אומרת לא מקורי? שום אמונה היא לא מקורית. היא מושאלת מבחוץ. לא יוצא שום דבר חדש. כן. היא מושאלת. אז הם לוקחים את המקרה של זה אומר, הורים אמורים להיות אחראים על הילדים שלהם. רגע, זה נולדת בתור הורה וידעת את זה, או שזה דבר שמושאל? מושאל. השתרש, תלוי את התרבות. מאמינים שההורים צריכים לדאוג להם. זה מושאל או הם נולדו ככה? גם מושאל. מושאל. עכשיו תיקחו את זה לכל דוגמה, איזה דוגמה שאתם רוצים. אז מה, לא נשאר שום דבר שהוא מה לאחז? זה מצב טוב. הרי כשאת נאחזת במשהו, מה את חובה? לחץ. סבל. תלות. זה סבל, ובעיות מתחילות להיות, לא? את מייצרת את עצמך בעיות. אבל גם בלי כלום זה קצת מחיץ. בסדר, שיתפתי קודם שזה השלב שהאגו מתחיל מדמיין מה זה אומר בלי כלום. את אפילו לא יודעת מה זה אומר בלי כלום. מדמיינת, וככה את נלחצת. כלומר, עוד פעם, נתת ממשות לדמיון. רוצים ליצור כל הזמן. כל הזמן רוצים ליצור משהו ולייחס. כן, כי ברגע שיוצרים זה נראה אמיתי. ויש גם אני שיוצר. השקט של מי שאתה באמת הוא לא יוצר. הוא לא בתנועה. זה לעולם לא, אין לה שום מערכת יחסים עם יצירה. זה כמו מסך, והיצירה זה הסרט שמוקרן על המסך. למסך לעולם אין מערכת יחסים עם הסרט. והרבה פעמים יצירה, הרבה פעמים, זה לא תמיד, נובעת מפחד. למלא את החלה. חייב ליצור משהו, לעשות משהו. אם אני יוצר, אני פרודקטיבי, אני קיים, אני... מה? אני מממש את עצמי, את הפוטנציאל. זה לא מימוש עצמי. זה לא מימוש, זה מימוש חלום. זה לא מימוש עצמי. מימוש עצמי זה להתיר את החלום ולהישאר עצמך. זה מימוש עצמי. והוא נצחי, כן? כל יצירה היא חולפת. גם ליצירה יש יצירה, יש שימור ויש היא נכחדת. זה אומר create, sustain, destroy. כל יצירה היא מבח חלוק. השקט לא? השקט נשאר שם? כן, תמיד נמצא. וככל שמסירים את זה הם לחוות את זה. אתה חווה את זה, לא? וזה רק יכול להיות השתקפות של זה. ככל שהתודעה שוקעת לתוך זה, זה אינסופי. אין שום חוויה שאפילו קרובה לחוויה הישירה של השקל. שום אקסטזי, שום כלום. בלי שום נחות. נכון, חופשי. והתודעה רצה לחפש מלא חוויות בחוץ כי היא מחפשת את זה
לנוח, לשקט. אתה פשוט משתרש לאדמה והופך להיות שקט? לא, זה לא קשור לאדמה. רק הדימוי, אם אתה רוצה את הדימוי הזה, כן. ככל שהכמיהה גדולה יותר בתודעה, כשחווים את זה, ככל שחווים את זה יותר, זה הולך וגדל. זה רק זה, כי זה הדבר היחידי שהוא אמיתי. כל היתר זה חלום. אז אתה יכול להבין למה אדם, לא, הוא לא צריך לזוז, אין לו לאן ללכת. וככל שמאבדים את ההזדהות עם הגוף, בעצם השקט נמצא בכל מקום ואין מקום שהוא לא נמצא. זה אומר, אתה נמצא בו זמנית בכל היקום. ואין עוזר לי לפעמים ככה ש... אני חושב שיש כל כך הרבה אינטלקטואלים בעולם שרובם עסוק בחוץ ולא מתכנסים פנימה. זאת אומרת, אנשי רוח, אנשי... אנשים שהם... מסיקים את המחשבה, את המוח, את ה... ורובם, כל אחד בעיסוק שלו, והמקצוע שלו, רובם החוצה. מעטי מעט, מתכנסים פנימה ו... יש
היה כל כך עמוק. החלום נהיה כל כך עמוק. עד שלא. ככל שמאבדים עניין בחלום, האמת מתגלה יותר ויותר ויותר, ואז מאבדים עניין במשהו שהוא לא ממשי יותר. זה באופן טבעי, והמשקל מתחיל להשתנות. אם אין את התפנית הזאת, מלא שזה לא קורה להרבה פילוסופים, פסיכולוגים, שכן נוגעים במופשט, שלא... לא נוגעים לזה. לא יודע, כולם כבר בזה. הם רק חושבים שהם ישות נפרד. כולם כבר זה. רק צריך להסיר את הרעיון. השגוי, שאני, משהו אחר. שאלות או תהיות. כל אחד לראות אם הוא יכול לחוש איזה משהו שקט. פשוט לא עושה אז עדות. לא ייכנס לתוך לחלום, כן? אם יש שקט שהוא מוחלט, פשוט למקד את תשומת הלב. בזה. אם יש מחשבות, פשוט לעשות הבדלה. לא להתרכז. אני מודעות תאורה, אפילו לרגע כמה פעמים, עד שאין שום מחשבה חוץ מזה, ואז לעצור ולחוות.
שמחשבה מופיעה על פתי, בעבר, דיליון, אפשר לעשות הבדלה. לא אמיתי. זה לא מי שאני. מה שאתם רואים באותו רעים. לא לתת לזה להתפתח. אז ישר המחשבה מופיעה בשדה של המודעות שלא משתנה. איך שהיא מופיעה ברגע שחוקרים אותה או עושים הבדלה לאחר מכן, המחשבה כבר שקעה וזה מתמוסס ושקט מוחלט נשאר. וזה מה שנקרא הביינים, רסטינג. לנוח בתוך עצמכם.
תשים לב כשמחשבות מופיעות, דמיונות שם, והתודעה מעוניינת בהן, זה materialize, זה נהפך להיות יותר גשמי במחשבה ונראה יותר ממשי. זה כמו איזה תעתוע של חלום שתופס את התודעה. עצור להם.